שלום לכולם, שמי עינב כהן, אני המנהל של האתר הכלכלי ישראל בורסה, האתר הכלכלי המצליח ברשת. רבים שואלים אותי, מה עשה את האתר שלכם מיוחד על האחרים? איך זה שאתם מוצאים את המניות הנכונות מדי חודש? התשובה היא פשוטה, אנחנו עושים מאמץ הרבה יותר גדול מאחרים למצוא את המניות המנצחות. אני אתן לכם טיפ אחד ממה שאנחנו עושים, תוכלו לקחת אליכם. כשאנחנו רוצים לקחת מניה, אנחנו מרימים טלפון לחברה. כן חבר'ה, ממש ככה. למרות שזה נשמע הזוי, נשמע אולי קצת חוצפני, אבל לא. אני כמשקיע, יש לי זכות לדבר לפחות עם סמנכ"ל הכספים. אני גם לא מדבר עם סמנכ"ל הכספים, אנחנו רוצים לדבר עם המנכ"ל בעצמו. כן, אנחנו מבקשים ודורשים כמשקיעים בחברה לדבר עם המנכ"ל. אנחנו שואלים אותו שאלות, מתעניינים, מראים אכפתיות, זה מאוד חשוב. המנכ"ל או הסמנכ"ל לא ייתנו לכם מידע פנים, אבל הם ייתנו לכם תמונה על פחות או יותר, על איזה נייר אתם הולכים להשקיע, מה הולך להיות, תקבלו מהם אולי מידע שלא שמתם לב, לא קראתם עליו במאיה. חשוב מאוד, אני יודע שזה נשמע קצת נועז, אולי אומרני, אולי משהו שלא עושים בדרך כלל, אבל אם אכפת לכם מהכסף שלכם, זה מה שאתם צריכים לעשות. אם מעניין אתכם לקרוא רעיונות עם בכירים בשוק ההון, אתם מוזמנים עכשיו לעזוב הכל, להיכנס לאתר שלנו www.israelbursa.co.il, ושיהיה לכם בהצלחה.